עכשיו אנחנו נכין מתכון של מרק הרמונים, עם הרבה מאוד תבלינים, בעיקר ארומטי, הרבה מאוד ריחות והרבה מאוד טעמים בתוך סיר אחד. אז יש לנו פה עלי דפנה, יש פה כמה פולים של הל, מעט זירי כוסברה, פלפל שטה אחד, שתי מסמרי ציפורן, כוכב אניס, פלפל אנגלי, יש פה מעט אגוז מוסקת שגיררנו קצת, וזה הכל. בתוך הכלי המיוחד הזה של הבאמיקס אנחנו ניתן ממש מעט פולסים של ספינה. הבלנדר הזה הוא מאוד עוצמתי, אבל יחד עם זאת מאוד קל ונוח לשימוש, יש לו אחיזה מאוד מאוד נוחה, ואנחנו נותנים את הפולסים האחרונים פה לתבלינים. זה הכל. יש לנו את תערובת התבלינים, ואנחנו עכשיו נעבור בעצם לבישול המרק, וכל. אנחנו ניקח את הגזרים, לקחנו פה כל מיני סוגים של גזרים, גזר לבן, גזר אדום, גזר סגול, ואת הסלרי עצמו. אנחנו נחתוך אותו מעט גס, ומיד לאחר מכן אנחנו נוסיף אותו לתוך המרק. יש לנו פה סיר של מריו בטלי, חיממנו אותו ממש למצב שהוא יהיה לו עט. אנחנו נוסיף את השמן זית. אנחנו ניקח איתנו את השלוצים, יש פה איזה 10 שלוצים, ואני אקח שתי שיני שום שלמות, ואני אתחיל לצלוט אותם. זה סיר ברזל שעשוי משלוש חוות, יש פה ציפוי מים, מאוד מאוד טוב לבישול, החיזור של החום הוא אחיד, הוא מצוין למרקים. בשלב הבא אנחנו נוסיף מעט טימין, כבר בשלב הזה, שייתן ממש ארומות. מציינת המרק. אנחנו נוסיף גם את המח עצם שצלינו אותו קודם בתנור על מנת להוציא טעמים. הוא ישיר את המרק בטעמים מאוד מאוד חזקים. השלב הבא שלנו, התבלינים שאופר טחן לי קודם בצורה גסה, ממש את כולם, שהטעמים יפתחו. נוסיף את הירקות שחתכנו מקודם, את הגזרים ואת הסלרי, ונערבב. ב-2-3 דקות. אנחנו נוסיף מעט מעלי הסלרי האמריקאי שלנו לתוך סיר היציקה. הצבעים והריחות שעולים כרגע מהסיר הם פשוט מדהימים. יש לנו פה הרמונים, חרצנו אותם, פינו אותם בתנור לחצי שעה חום של 200 מעלות, קילפנו אותם וזו התוצאה. אני גם אותם נוסיף לסיר. יש לי פה מקל וניל שחציתי אותו ואני אפתח אותו, אני אוציא את כל הזרעים שלו. זה הזמן לשים את היין האדום שלנו. אנחנו נשים ונצמצם אותו בערך בשליש. הדבר האחרון שייכנס למרק זה בעצם ציר עוף. ציר עוף מאוד מרוכז וכהה, אנחנו נוסיף אותו למרק. המרק עכשיו צריך להתבשל משהו כמו עוד שעה נוספת, על אש נמוכה, לאחר הרתיחה. בשלב הזה נשאר רק להעביר אותו לצלחת וליהנות מכל הריחות שקיבלנו בבית. אנחנו נסגור את הסיר ונבשל אותו כמו שאופר אמר למשך כשעה. אנחנו נביא את ציר המרק בעזרת האוזניות סיליקון האלה, מונות שריפה בידיים. אז המרק שלנו מוכן, מה שנותר לנו זה להעביר אותו לכלי.